נגמרה הזקה, יצאתי החוצה למרפסת, ישבתי לשתות קפה, ופתאום אשתי צועקת לי, אורן, תשמע, יש מחבלים בשדרות. רצתי לארון, עליתי על מדים, ואמרתי לאשתי שאני יוצא. קיבלנו החלטה, שוטפים פנימה, חתירה למגע מה שנקרא. ברגע שאנחנו חולפים את הקבוצת עצים הזאת מצד ימין, אני זוכר כמו בסלואו מושן, אני מסתכל ימינה, אני רואה שני מחבלים של הנוח'בה עם הבנדונות הירוקות עם קלאצ'ים ואפודים, מתרוממים מתוך התעלה, פשוט הם התרוממו והתחילו לרסס את הקרקל ככה. והשתי הגלגלים הימניים התפנצ'רו, ואז הקרקל קיבל זווית, פחדנו להתהפך. הבנו שאסור לנו לעצור על המחבלים, חייבים להתקדם קדימה, לפתוח טווח. דשדשנו לכיוון הצומת, איך שאנחנו מדשדשים, גולשים. שני טנדרים, שתי אופנועים על הצומת. הם פורקים מהטנדרים, צרור על השמשה. פשוט פרקנו מהדלתות, פתחנו מחסה מהדלת, ואני נתנו מכת אש. אני זוכר, אני רואה מלא מחבלים, אנחנו בשטח השמדה, מנותקים מכולם, אין לנו קשר עין עם מסם נגב, זה אנחנו חמישייה לבד. פתאום קיבלנו מכת אש, וסולימני צועק לי, אורן RPG, אורן RPG. אני מסתכל משמאל, אני רואה את ה-RPG חולף אותי ככה מעל הקרקל. מתחילים לנהל אש בצורה חכמה, ממש כדורים בודדים, אני זוכר אותי מה זה נוזל לי זהה על העיניים, אני משפשף. אז אני פעם מחלץ לאחור לכיוון הקרקל, נותן אש מהדלת, פעם חוזר למיגונית, נותן מהצד של המיגונית. ואנחנו צועקים, אני צועק, סולימני חילוץ, תפסק לחילוץ דחוף. בתחמושת מתחילה להיגמר, אני דופק על המחסנית, מחסנית אני כבר שומע אותה חלולה. אנחנו לבד בעולם הזה מבחינתי, לבד, אין מי שיציל אותנו, אף אחד כבר לא עונה בקשר. זה היה השלב הכי קשה מבחינתי, כי השלמתי שאין סיכוי. סולימני צעק לי, זבידה, תרים את הנשק, זבידה, תרים את הנשק, אמרתי לו, עזוב, אחי, אין סיכוי. תוך כדי שאני מנהל איתו את השיח הזה, אני קולט הקרקל של בזוקה ויקיר זכרם לברכה, מגיע כמו בסרטים, אי אפשר לתאר את ההרגשה, אני זוכר, צעקתי לסולימני, סולימני, ניצלנו, הגיע הקרקל, ניצלנו, ככה צעקתי לו, ניצלנו, תקפצו לקרקל זריז, והצילו לנו את החיים. הצילו לנו ולעוד הרבה מאוד אנשים שם, ומה שנקרא, במותם ציוו לנו את החיים.